360, התוכנית הלאומית לילדים ונוער בסיכון בהובלת משרד הרווחה והשירותים החברתיים בשיתוף עם משרדי ממשלה נוספים. שמים את הילד ואת משפחתו במרכז. היה לנו מקרה של ילד שאביו עבר תאונת דרכים מאוד קשה, וזה מאוד השפיע עליו. מילד שהוא היה שמח, לילד סגור, מתבודד. ואז הגננת באה אליי ואמרה לי, חייבים לעזור לילד. תוכנית 360 נותנת לרשות להחליט איך לעזור לילד, על פי הצרכים שאנחנו רואים בשטח. ואז המטפלת באומנות הגיעה פעמיים בשבוע לגן. לקחתי דף והתחלתי לצייר לעצמי ציור. פתאום אני קולטת שהוא לוקח גם דף, והתחיל גם הוא לצייר ציור. אז הוא התחיל יותר להיפתח. הוא השתמש באומנות בעצם בשביל לספר לי את החוויה הרגשית שלו. וראינו את השינוי שחווה בילד. היום הוא שמח, הוא רץ לגן, משחק עם הילדים, והכל זה בזכות התוכנית. מטופל יכול לוותר על טיפול. למטפל אסור לוותר על מטופל. אסור. 360, נותנים מענה לילדים בסיכון.